אומרים עכשיו ערב טוב לשרת המשפטים, איילת שקד. ערב טוב, חג שמח. חג שמח, אז לפני אולי שנעסוק בענייני הקרן החדשה, אנחנו נשארים בענייני המסתננים. מפרסם היום חיים הר זהב שאת היית מעורבת במגעים או בניהול איזשהו מסע ומתן עם נציבות הפליטים של האום. לא ניהלתי שום מסע ומתן, את המסע ומתן יהיה לראש המלל. גם לא ידעתי בכלל שנחתם הסכם ומדווה. כן ידעתי על קיומו של המסע ומתן וידעתי על הרעיון. אנשי משרדי נותנים שירות ייעוץ משפטי לממשלה לכל משרדי הממשלה ולכל שר בתחומו, וכך הם פעלו, אבל זה לא היה חלק מהעבודה מולי. כן, אז אני חייבת באמת לשאול אותך עכשיו שהמתווה הזה ירד מהפרק, איך הממשלה מתכוונת לפתור את בעיית המסתננים? בנחישות, יש כמה אופציות וכמה אפשרויות, והממשלה, אני מעריכה, תתחיל במקביל ליישם אותם. ראשית, כפי שאמר כבר ראש הממשלה, מתכוונים להמשיך בהוצאה למדינות אפריקאיות נוספות, לא למדינה שפורסמה, אבל יש עוד מדינות אחרות, מדינות בטוחות, מדינות שממשלת ישראל בדקה שהן בטוחות, ואין שום חשש או סכנה להגיע אליהן, ככה שמדווה ההוצאה יימשך. במקביל, אנחנו חושבים שזו הזדמנות לחוקק את פסקת ההתגברות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולחוקק שוב את החוק למניעת הסתננות בצורה אפקטיבית יותר. צריך לזכור שלא מגיעים לכאן מסתננים חדשים בשנה וחצי האחרונות משלוש סיבות. כן. ראשית, בוודאי הגדר. שנית, בגלל שאין להם מוטיבציה, בגלל החוק היום שלא מאפשר להם לעבוד שנה ושלושה חודשים, אין להם מוטיבציה להגיע, ובגלל שקשה היום מאוד לעבור את סיני. צריך לשמור על המצב הזה שלא תהיה להם מוטיבציה להגיע, ולאפשר להעביר אותם למתקני שהייה לתקופות ארוכות יותר. כן, אתם מצדכם מתכוונים לקדם את פסגת ההתגברות כבר בשבוע הבא. כן, זו הצעה שלנו. אנחנו רוצים להציע לראשי המפלגות בשבוע הבא לכנס את ועדת שרים לחקיקה. אני עומדת בראשה, אני יכולה לכנס את הוועדה, להעביר את זה, את ועדת שרים, להעביר טרומית ולהתחיל בהליך החקיקה. כן, ומכאן איך זה הולך להמשיך החל משבוע הבא, כי תושבי דרום תל אביב נפגשו עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. ראינו את הסיבוב או את הזיגזג הזה ב-24 השעות האחרונות. השאלה היא, האם הממשלה מתכוונת לפתור את הבעיה הזו עכשיו? בהחלט כן, שר הפנים רתום כולו לפתרון הבעיה, זה באחריותו והוא עושה את כל מה שנדרש. ושוב אני אומרת, יש שני מסלולים מקבילים. מסלול אחד, המשכת ההוצאה למדינה שלישית אחרת, מדינה בטוחה, גם בלי הסכמה. ששמענו את נציגי המדינות אומרים שכרגע הם לא מוכנים לקבל מסתננים. ממשלת ישראל מדברת איתם, לפעמים בערוצים שהם חסויים, לאו דווקא גלויים. לפעמים גם, את יודעת, בחדשות אומרים דברים מסוימים, ואחר כך בחדרי חדרים נסגרים דברים אחרים. דרך אגב, ברור שמרצון הם מוכנים לקבל, עובדה שכבר נסעו לשם די הרבה מסתננים, וגם די הרבה מרוצים. אנחנו גם עוקבים ובודקים, כך שאנחנו כן מתכוונים להמשיך בהליך הזה, גם בכפייה ובחוסר הסכמה וגם ברצון, וכמו שאני אומרת, להקשיח את החוקים שיהיו יותר אפקטיביים. כן, בעניין הזה השרה שקד תישארי איתנו, כי דיברנו על מדינות שלישיות, ואנחנו רוצים לעבור לתיעוד המיוחד הבא. המצלמות הנסתרות של ארגון עד כאן תיעדו את חייהם הטובים של מאגרי העבודה שחיו בישראל וחזרו לאוגנדה. הנה הצצה קטנה לכתבה שתשודר בהמשך המהדורה. למה אתה לא קונה ויזה? אני לא שווה את הויזה. לא, אני לא מסתננים. המאגרים האלה עבדו לאחרונה בישראל בחנות גלידה ברחוב אלנבי בתל אביב. זה מישראל. אין חומוס? כן. למה לא? כן, השרה שקד, אנחנו באמת בהמשך המהדורה נחשוף כאן איך מאגרי העבודה שהגיעו לאוגנדה חיים בנחת, עושים עסקים, מרגישים בנוח להביא לכאן עוד בני משפחה. אז ארגוני השמאל בעצם מוכרים לנו סיפורים בעניין למצב שלהם במדינה השלישית? כן, אפשר להגיד שהם מוכרים לוקשים. ממשלת ישראל בדקה ווידתה שהמדינות האלה הן בטוחות, שהמדינות שאליהן
מוצאים אותם מסתננים הן מדינות בטוחות ולא יעונה להם שום רע. זה נכון שישראל היא מדינה מאוד מפותחת, עם תלג מאוד גבוה, והמציאות שם היא שונה. אבל בוודאי אפשר להתפרנס שם בכבוד ובבטחה. כן, אנחנו דיברנו באמת על עניין הקרן החדשה, העובדה שהיא מממנת למעלה מ-10 ארגונים שפועלים להשארת המסתננים, להגשת עתירות נגד בג"ץ. איך פותרים את הסוגיה הזו? אנחנו עברנו את חוק השקיפות לפני כשנה וחצי, הוא נכנס לתוקפו בתחילת 2018, ולפחות עכשיו בכל דבר שהעמותות האלה עושות, הן יצטרכו להגיד שממומנות ממומן זר. צריך לראות האם אפשר באמת להפעיל מנגנונים יותר אפקטיביים של מיסוי עליהן, לראות האם באמת בוועדת הכספים אפשר להעביר פעולות כאלה שימסו את אותן קרנות. צריך לדעת שבסופו של דבר, במדינת ישראל יש חברה אזרחית מאוד מאוד מגוונת. את אותן עמותות שפועלות נגד מדינת ישראל, כן. צריך לפחות להוקיע פומבית ולהבהיר. כן, כשבגץ פוגע שוב ושוב לממשלה ביישום מדיניות ההגירה. טוב, הסיפור של בגץ זה עניין אחר. באמת עמותות רבות מייצגות, מייצגות מסתננים או עותרות בעצמן לבגץ, ובגץ באמת פתח את דלתו. לכל העותרים הציבוריים. זה נושא אחר שדרוש בו טיפול. אני כרגע בוחנת את צמצום זכות העמידה, כי בישראל היא באמת מאוד מאוד רחבה, אולי מהרחבה ביותר בעולם, אבל צריך להגיד, שהיא לא קשורה בקשר ישיר לבעיית המסתננים. בדיוק, צריך להגיד את האמת, לבעיית המסתננים, לעתירות של המסתננים זה לא יעזור, כי תמיד אותם עמותות וארגונים ימצאו איזשהו מסתנן לייצג אותו, ולכן אפשר תמיד יהיה להראות כאן עניין אישי, אז את בעיית ההגירה זה לא יפתור, אבל את בעיית עומס העתירות ובעיות אחרות זה בהחלט יכול לפתור. כן, אני חייבת לשאול אותך גם בהמשך לאמירתו של השר אורי אריאל כאן אתמול במהדורה, לחבר בין השורות של הבית היהודי. אנחנו עובדים ביחד, אני רק לפני כשעה עשיתי שיחת ועידה עם בצלאל סמוטריץ', נפתלי בנט ואני. אני חושבת שהמפלגה שלנו היא אחת המפלגות הכי אפקטיביות בכנסת. גם חברי הכנסת עובדים בצורה יוצא דופן וגם השרים, ואני בטוחה שנמשיך לעבוד ביחד. כן, השרה, איילת שקד, תודה רבה לך. תודה רבה, חג שמח. חג שמח.